ממילא מוצג המחזמר חדש לילדים היידי בת הערים, וכתבנו יובל אברמוביץ' ביקר בהופעה באודיטוריום דול, ופגש את מירי בועדנה, לא תאמינו, היא שרה יודלים, בואו נראה. היידי, סיפורה של ילדה קטנה ש... היידי, סיפורה של ילדה קטנה שגרה לה בערי... קאט, חדש, חדש, יובל, ריכוז. היידי בת הערים, ילדה קטנה ש... מי זאת לעזאזל היידי בת הערים? אין לי מושג מי... קאט, נו, די! אין, אתם לא מרוכזים. בואו ניכנס נשאל. וואו. היידי בת הערים, ראית? לא, לא מכיר אותה. רק אני יודע שהיא... נו. בת. היידי בת הערים, לא. אין לי מושג. היידי, סיפור שוויצרי. תורי, בגלל זה גם אנחנו מופיעים בשכונת התקווה, כי זה נורא מזכיר את ציריך. ואני אדון הזה, אתה עוד מהפאה, ויהיה הכל בסדר. תראי, אני גם שם הפאה ומשקפיים ומשהו, משהו. אז אני אתן לך להתכונן, ונפגש אלבומה עוד כמה דקות. אה, בסדר, בכיף. אני לא יכולה לשנות את הגורל, וגם לא רוצה לומר בסוף חבל, לנסות להסתגר לכל השינוי. מירי, אנחנו מכירים אותך בתור דוגמנית וגם בתור מנחת טלוויזיה, אבל הפתעה, את עומדת על במה ולא סתם בהצגה במחזמר. כיצד? אז טוב, זו הפתעה גם בשבילי בעצם, שהבוקרית שלי התקשרה אליי ואמרה לי, מירי, תלכי לאודישן. אמרתי לה, מה? היידי בת הערים. אמרתי לה, מה את אומרת? שאמרו לי שהתקבלתי, גם אני עשיתי, היידי ילדה נורא מסכנה שההורים שלה נהרגו, ודודה דטה מגדלת אותה. אין לי כוח, אין לי אוויר לנשימה, אני מוכרחה דחוף לנוח בתוך מיטה. ושנמאס לו ממנה כשהתבגרה והפכה להיות לטראבל מייקרית, אז הוא לוקח אותה לסבא שגר בערי שוויצריה. והסבא לא כל כך מתחבר אליה ולא כל כך רוצה אותה, כי הוא לא מכיר אותה. היא לא מכירה אותו, והוא בקושי זוכר אותה. סכין הגילוף הוא כאן על בול העץ. והמקטרת היא על עדן החלון, כי אני יודעת שאת אוהב להדליק אותה, שאתה מסתכל על הזריחה בבוקר. כן, זה נכון, אבל המשקפיים, איפה המשקפיים? המשקפיים, מעל העיניים. וזה לא נורא כל כך סבא, אם תתרגל לי קצת שינויים. אני לא רוצה שום שינויים, ברור. הוא לא סימפטי, הוא לא אוהב ילדים, הוא לא אוהב אנשים בכלל. כן? ופתאום מפילים לו ילדה על הראש, מה הוא יעשה איתה? ולאט לאט הוא נקשר אליה, כי זאתי נשמה טובה. וזהו, בסוף דודה דטה באה לקחת אותה, כי היא רוצה שהיא תהיה בת לוויה של קלרה, שילדה נכה, שגרה בעיר. ושוב פעם היידי עוברת ממקום למקום, ממקום למקום, ולא מקבלים אותה גם שם, והיא נורא מסכנה ועצובה, ובסוף, כשהיא מתחברת לקלרה, היא חוזרת לארץ וצריה, ותראו את הסוף. לכל השינויים, ושסבא ירצה אותי, בלי שום מעצורים. היידי, פאטלר.